נעיף מבט בדברים ששלחתם לנו באינסטגרם, מ-distorted videos ו-distorted memes. מה יש לילדים עם אימה? אני לא מבין כלום יותר. מה יש פה? זאתי שרוקדת מוונסדיי? סקוויד גיימס ופופי פלייטיים. וזה לילדים? כן, יוטיוב קידס זה הזיה. בואו ניכנס ליוטיוב קידס. איך מגיעים ליוטיוב קידס? הנה. וואו. I'm a kid. אוקיי. I'm a parent. לא. לא. איך אני אעבור את זה? לא. וואו, זה חד קרן שאני רוצה להיות, אחי. אני רוצה אלגוריתם. מה כל המיסטר בין הזה? יואו, זה גם, יואו, זה כל הדברים שהנודים שלי רואים, עכשיו אני מבין. מיוזיק. לרנינג. אף אחד לא יברח מבית הסוהר שבניתי. וואו, זה רועש כל כך. מה רואים פה בכלל? המעשיות של משה, הסיפור ועל הילדה שפחדה מרופאים. זה קוקו מלון. אני רוצה... חנוכה מידלי. לא, הם עלו עליי, אני לא זוכר איזה שנה שמתי. אבל, לא. איך נעשה את זה עכשיו? פריק, זה מבוך. למה הגדרתי את זה בלי חיפוש? יצאתי קוף. אוקיי, פריק. בואו נפעיל כדי שאני נוכל לראות את הפופי פלייטיים. הנה. אני לא מבין כלום יותר. מה זה? זה גיימפליי של משחק שלא קיים, כאילו. וזה בכלל... הם סתם... הם עשו את החצים של ה-Friday Night Funkin' סתם. זה אפילו לא היה בסרטון. הם סתם שמו את זה. זה מטורף. המאנסטר סקול, כן, ראיתי את בני דודים שלי צופים בזה. זה משהו שהמפלצות באות מה קורה פה? אני לא מאמין שנותנים לילדים לצפות בזה. אני עכשיו בפנים. שניהם בעצם דואל בלייד. וזה פרק 22. מי היוצרים האלה? מי זה? אחלה אלן. מה? הוא גאה בעצמו על זה? אני תוהה.
לא שיש רע, הוא פיצח את השיטה, הוא גם, האנימציה היא אחלה, אם הוא עושה את זה בעצמה זה די מגניב. אבל, אני לא יודע מה לומר, זה נראה מגניב. הוא עשה את האנימציה הזו בעצמו, זה ממש יפה. זה כאילו, זה אנימציה יפה. זה אימה, זה כנראה שילדים אוהבים את זה. וואי, מזכיר כל קטקומבה מאלדן רינג. בדיוק הייתי בקטקומבה כזו שהיצורים הם ככה שחורים, ואז צריכים להביא אותם לאור שמש והם נהיים מציקים. אי אפשר לקבוע בהם לפני. וואי, זה אני מצליח ממש חמודה. לומי. וואו, זה ממש יפה. זה פשוט התחיל במרדף. זה התחיל כשהיא הפכה לזה. זה לא היה ריביל בסוף. וואו, זה סרטון ממש יפה. זה כזה מוזר, הוא איש כל כך מוכשר וזה... זה היה מה שהוא עושה את הכסף שלו רוב הזמן. שטויות לילדים. זה מטורף. קיצור, העולם של יוטיוב ילדים הוא הזיה.